החברים והאורחים באים לגיג גיימינג, כמו שהבטחתי עוד חדשות גיימינג, יאללה בוא נתחיל די מאוד מהר, כי עשיתי אחד ואז הסאונד לא עובד לי, זה מאוד מאוד מעצבן אותי, אז אני אהיה טיפה מהיר, זה בסדר. משחק חדש של Sea of Pirates, שיקלול בתוכו את ג'ק ספרו, לא אכפת לי, שונא את הסדרה הזאת, הלאה. משחק שמשלב את פאלאוט בסקיירים, מה, למה? למה? מה הקשר? כאילו, מה, למה שתעשו את זה? בטסדה, למה? אתם סתם רוכבים על ההצלחה של סקיירים, לפאלאוט אין מה לרחוב, כי אין לו הצלחה. אבל למה שתעשו את זה, באמת? למה? כאילו, די. 30 כותרים חדשים לגיימפאס, שביניהם The Evil Within 2, Rage, Rage 2, Doom 2016, Wolfenstein 2, Skyrim 5, Doom Eternal, Wolfenstein 1 ועוד Wolfenstein, Doom, Doom 2, Doom 3 ו-The Evil Within. מטורף, יותר מדי אבל. יותר מדי. רק זה יותר מדי. זה אולי, בוא נראה, נגיד כמה אני מסיים את זה, שבוע, שלושה שבועות, משהו בערך. שנה אני זה יכול לתפוס, לא שנה, מה חצי שנה זה יכול לתפוס לי בקלות, אז 30? כמה כבר אפשר? אז עוד כותרות. המולטיפלייר של אלו אינפינט יהיה חינמי לכל אחד, גם אם אין לו אקסבוקס, גם אם הוא לא קנה את אלו אינפינט, יהיה מטורף. כמובן לא לכל אחד, רק למי שיש לו מחשב או אקסבוקס כמובן. סליים רנצ'ר 2, כן, הוכרז אתמול, שיצא ב-2022, הלאה. משחק אקשן אימה חדש בשם אטומיק ארץ, עדכון חדש לאמונגר שמביא איתו 15 שחקנים בלובי. מטורף, יותר מדי אבל מטורף, אני אשחק בזה, אם תרצו אני גם אעשה סרטון, אני אשחק עם חברים שלי, אז בוא נראה מה יהיה. הוכרז The Other World 2, אני אשחק בו, מאוד אהבתי The Other World 1. הלאה, Age of Empires 4 הוכרז, שהוא פשוט נראה מטורף, אני די אוהב Age of Empires, לא אהבתי את החדשים, אבל זה נראה לי מגניב בטירוף. אתם מקשיבים לי, והתאריך הוא 28 לאוקטובר השנה. משחק חדש של מייקרוסופט פלייט סימולטור שיצא ב-27 לחודש הזה. אתם מקשיבים לי, לחודש הזה. וב-27 לחודש הזה יוצא גם משחק של טופ גן. מטורף. פורזה הורייזן 5 הוכרז שיצא ב-9 לנובמבר השנה, מטורף. קוטה חדש בסדרה, עזבו, משחק חדש של שומרי הגלקסיה שכנראה מתרחש בעתיד, שבו אנחנו משחקים את סטארלורד בלבד, שהתאריך הוא 26 באוקטובר והשנה, ויהיה זמין לכל הפלטפורמות. מה אני חושב על זה? העיצוב פשוט גרוע, לא אהבתי את העיצוב, הגיימפלי היה נראה בסדר, הסיפור נראה לי בסדר, העיצוב של הדמות היה גרוע, אני כנראה שחק טוב, עוד זאת אומרת גלקסיה, ועוד מארוול, אבנדרס נכון מצטרף למשחק של הנוקמים, ידענו את זה כבר הרבה זמן, אבל סוף סוף הצטרף. משחק חדש של איטמן למובייל, שהמשיך את עלילת המשחק קודם הסדרה, שהמשחק למובייל יצא אתמול, מטורף, אני לא אקנה אותו, הוא בכל זאת למובייל. שני משחקים של פאנ פאנזי למובייל, רמאסטרד כל השאלה לייף איז סטרנג', משחק חדש של פיינל פנטזי, זהו, זה הכל היום, השלושה האחרונים היו טיפה מהירים, לא כאלה אכפת, סוסאפ, תעשו לייק, מקווה שהאודיו נשמר לי, יאללה ביי.